היום. הסיפור הזה יכול היה להתרחש כנראה רק במקום הזה, בזמן ההוא ועם האנשים ההם. כן, אנחנו מספרי סיפורים, זה הכל. נאמנים לסיפור הטוב שיסופר. וכמו מספרי סיפורים טובים, אנחנו מרשים לעצמנו לומר שאנחנו אומרים רק את האמת על מה שהיה, גם כשאנחנו משקרים. טוב, לא ממש משקרים, לא לתפוס אותנו במילה, אבל אתם יודעים, כמו שעשו טובי ספרי ההיסטוריה, כשחסרים פרטים, מעגלים פינות, מוסיפים אירועים, דמויות פה ושם, הכל כדי להיות נאמנים לסיפור הטוב שיסופר ולקהל הנפלא. פרדס חנה, 1929. פיקה מיישבת על גבעת חול, פועלים בתים קטנים, רפת, חצר, כולם יחד. דוד כביסה אחד לכולם, טבון אחד לאפות בו לחם. חיי שיתוף, עבודה קשה מאוד. אחר כך הם מציעים אדמות למכירה, ולא סתם עושים רעיונות. מוכרים אדמות ללא תיווך. כן, כן. עיקרים מארץ ישראל ומהתפוצות, בעיקר אירופה, מגיעים וקונים בכסף טוב אדמות ב-500 לירות ארץ ישראליות. זה כאן ברחוב ה-500, שהיום הוא רחוב הדקלים, וב-800 לירות ארץ ישראליות, שזה שם, רחוב ה-800, דרך הנדיב. הם באים, ותכף ומיד מתחילים לעבוד את האדמה, להקים פרדסים, זה ביום. אבל כבר מההתחלה קולטורה, חבר'ה, קולטורה. הם מקימים פה בית עם, בית ועד, גן ילדים, בית ספר חקלאי ראשון. הם מקימים פה צרכניה שיתופית, הם מקימים פה אמפי תיאטרון ענק, 1,500 מקומות. הם עושים הכל לבד בשתי ידיים, בהרבה כסף, שהם אוספים יחד. אמפי תיאטרון מפואר, הכי מפואר פה בכל האזור. הצגות הגיעו מתל אביב, שושן דמארי ועוד. כשהאמפי תיאטרון היה גמור, לא היה כסף בשביל המסך. אז כל הנשים של פרדס חנה תרמו את חתיכות הבד שהיו להם בבית, ויחד תפרו מסך טלאים נהדר. זה היה המסך באמפי תיאטרון הרבה מאוד שנים. אז פרדסים, אבל חנה? מי זאת חנה? חנה? חנה רוטשילד. חנה רוטשילד, אם לדייק, השם המלא הוא חנה פרימרוז, הדוכסית מרוסברי. הוא נצר למשפחת רוטשילד הידועה. ולבסוף קראו על שמי את מה? את המושבה הזו בפלסטינה. מה יש כאן? מה? רק חול, אבק, יתושים, כמה פועלים, פרדסים. תבינו, אני גדלתי כבת אפנוקים להוריי בבריטניה, וכמובן שהגעתי לגיל המתאים, אף מצאו לי שידוך, והיה זה לא אחר מאשר הדוכס מרוסברי. בסלוני האחוזות שלנו התארחו סופרים, משוררים, אנשי רוח. אוסקר ויילד היה בן בית אצלנו, ואפילו המלכה ויקטוריה בכבודה ובעצמה. מה את אומרת? ובכל זאת, אמרו עליי שאני משעממת, חסרת חן, סובלת מעודף משקל, ובאמת אני ילדתי 4 ילדים, וגידלתי אותם לבד, בזמן שהוא, הדוכס, היה עסוק בעניינים, פגישות, וכיוצא באלו. ובלעדיי הוא לא היה מגיע להיות מה שהיה, בוודאי שלא ראש ממשלה, ראש ממשלת בריטניה. הוא היה ראש ממשלה? הוא היה, כן, הוא היה. אני זו שדחפתי אותו. אני זו שעשיתי את הכל מאחורי הקלעים. וזה לא היה פשוט. תאמינו לי. יהודייה, עשירה ככל שאהיה, להיות נשואה לדוכס, משמנה וסלטה של בריטניה. אבל אני לא ויתרתי.
אני לא ויתרתי וזכרתי תמיד את דבריו של סבי נתן שאמר, נכדתי, אנו היהודים צריכים להיות ערבים זה לזה. ולכן מעולם לא שכחתי את היותי יהודייה, ודאגתי לעזור לנשים היהודיות במחוזות העניים של לונדון. עזרתי גם לשירותי הבריאות לנזקקים. היה לי אפילו חלום להגיע לפלסטינה. ואז, בגיל 39 בלבד, היה זה ב-1890, מותי הפתאומי שינה את פני התמונה. הוא, הדוכס, נשאר אבוד בג'ונגל הפוליטי. את התמונה שלי הוא שמר מכל משמר, עד שלבסוף שלח אותה לפלסטינה. כי הוא ידע שבסתר ליבי תמיד חלמתי לקום ולעשות מעשה שישנה את פני ההיסטוריה של העם היהודי. והאמת שלו הייתה ניתנת לי ההזדמנות, הייתי כאן היום איתכם. פשוט פושטת מעליי את השמלות הכבדות, מורידה את המכוחים האדוקים, לובשת מכנסי חקי ויוצאת לעבוד את האדמה.